שלום לכולם, אנחנו בשאלה 4 האחרונה, מטלה 4, עדיין בנושא החתירה למטרה. יש לנו כאן פרויקט, ואנחנו רוצים לדעת איזה שינוי בהכנסה יוביל לענן 0, עם מחיר ההון 10%. מה שאני עושה זה תחילה, מייצר או נייצר ביחד טבלת הכנסות הרגישה לשינויים בהכנסה. כלומר, ניקח את הטבלה היפהפייה הזו שהיא הטבלה הגולמית, נשמור עליה כמו שהיא, זה תרחיש הבסיס, אבל אחרי שינוי או ערך רגיש לשינוי אני אומר, בזמן אפס ההשקעה היא בהכרח 500 ככה על פי הנתונים, לעומת זאת בשנים הבאות אני רוצה לציין מה תהיה ההכנסה לאחר שינוי מסוים. כדי לייצר זאת, אני מפנה כל אחת מההכנסות המקוריות למכפלה, באחת ועוד, הערך המתאים, רגע, בבקשה, עכשיו דולר, הערך המתאים בתא השינוי. קיבלתי כדי לאפשר גרירה ימינה בצורה היפהפייה הזו. אני יכול לבחון שזה עובד כמו שצריך. נהדר. כעת אני בונה את פונקציית הענן על בסיס מחיר הון שהוא נתון לי כ10%. NPV שווה, שווה NPV. כדי לעשות זאת, אני אקח את סכום ההשקעה תחילה במותק מיתר התזרימים ואוסיף את ה-NPV של ההכנסות. NPV צריך להפנות או לרשום ידנית את מחיר ההון, פסיק, את סדרת התזרימים המאובנת, 1 עד 6. כדי שהתוצאה תצא לי סבירה, יכול ללחוץ כאן על סמן פסיק, וקיבלתי הצגה יפהפייה של הענן. אבל מה שאנחנו רוצים זה לא את הענן, אלא את אותו אחוז כאן שיוביל לענן 0. את הערך הספציפי שמוביל לתוצאה ספציפית בפונקציית מטרה, אנחנו מוצאים על ידי חתירה למטרה. איך? בואו נראה. נלך לנתונים, ניתוח מים, חתירה למטרה. המטרה היא לייצר בתוך תא הענן, אני מפנה אליו, לוחץ עליו, את הערך 0, כי זו המטרה. איזה שינוי אנחנו רוצים לבצע כדי שהענן יהיה 0? את השינוי בהכנסה, כלומר לשנות את התא הזה. Enter, ומצאנו. אם מבצעים שינוי שלילי, די קיצוני האמת, של מינוס 46% בהכנסה, הענן מתאפס. מקווה שזה עזר ותודה רבה.